שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. פלופ, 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 פלופ. סוינטלי. היום אני אענה על שאלות הצופים כפי שנשאלתי בפייסבוק. למשל... שקט גבאי. מה זה סוינטלי? סוינטלי? זה סרטנלי, זה בהחלט. בהחלט, סרטנלי, במפתח של יהודי זקן. סוינטלי! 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 פלג ביטן, ניקית את הבית לפסח? לא. גיא פינקר, איך היה להבריז מהחג? תענוג. איציק סיטלסיל, אבא קריר, למה אתה חילוני לגמרי? כי גדלתי בבית חילוני, וההורים שלי לימדו אותי שדת זה דבר מפגר. יובל בניטה, אתה מאמין באלוהים? אני אתאיסט בארון. תומר אברהם פיכמן, איך הייתה הרגשה לצאת מהארון? הרגשה אלוהית. טל ויסמן, או וייסמן, האם אתה יכול להגיד מזל טוב לדניאל דחבש? השם טיפה קשה לי, אבל אני אנסה. מזל טוב לדניאל דחבש. מעיין צין צולקר, איך יש לך כוח לכל כך הרבה שאלות? מי אמר שיש לי כוח? אחרי הסרטון הזה אני אשן 18 שעות בטח. היא מצנפת! לא לא לא, מצנפת! אור מחלוף, איך השלט של אסור לדרוך על הדשא מגיע לאמצע הדשא? מנחיתים אותו עם מזלת. קלי לוי, מה עמדתך בנוגע למצה רטובה עם שוקולד? אני מעדיף בורגר או פיצה. אדם בן משה, אם היית יכול לקחת שלוש דברים לאי בודד, מה היית לוקח? מצלמת וידאו, מחשב עם אינטרנט, ושדון שיביא לי שלוש משאלות. והמשאלות יהיו לעקוף את אייל גולן בצפיות ביוטיוב, להיות עשיר, ולצאת מהאי המחורבן הזה. מה זה אי בודד? לא רוצה, אני בודד, אני רוצה חברה. איתי בן דוד, איזה סוג פלאפון יש לך ואיזה רינגטון? לא זוכר, הוא כל הזמן מחובה שלא יעירו אותי. קורל חייק, התאהבת פעם במישהי בעבר? בטח, מלא פעם. היו לי חמש חברות, ואני כל פעם שאני רואה בחורה כוסית ברחוב אני מתאהב בה, ואז אחרי שנייה באה בחורה כוסית אחרת, ואז אני מתאהב בה. אהבות קצרות כאלה. נל דהן, פעם הראית להורים שלך סרטון שצילמת? איך הם הגיבו? אבא שלי ראה כמה סרטונים והוא צוחק, זה מצחיק אותו. רון לירוב, למה תמיד בתחילת הפרק אתה מסתכל לאן שהוא ושותה כמה שניות ורק אז מדבר? שאלה טובה. פעם הייתי אומר ישר, שלום, אני אבא קריר, אני מצלם סרטונים קצרים, ואז זה, לפעמים זה נחתך, נחתך כמה שניות מההתחלה, ואז אני רואה את הסרטון אחרי שהעליתי, והוא מתחיל כזה, קריר, אני מצלם סרטון, אני לא רוצה שזה ייחתך, אז אני מחכה כמה שניות, כדי שלא יחתכו את השלום, אני אבא קריר. בגלל זה אני שותק בהתחלה. טדי ודמן, האם יש לך עוד תחביבים נחמדים? כן, אני נהנה לשחק סנוקר וטניס שולחן. פלופ, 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 פלופ. סוינטלי. סוינטלי. חניה וון פרץ, מה אתה עושה חוץ מיוטיוב? אני משחק סנוקר וטניס שולחן. איתמר אברבנל, אתה אוהב גפילטה פיש? פעם אהבתי שסבתא הייתה מכינה, אבל סבתא נפטרה. ועכשיו הם אוכלים את זה מקופסת שימורים, איכס. גפילטה פיכס. טאיה קוטלר, איך אתה מקבל תשלום עבור סרטון? על גבי הסרטונים שלי ביוטיוב מוצגות פרסומות של גוגל, וכל פעם שצופה נכנס לפרסומת אני מקבל כסף. ואם הוא רוכש את המוצר מהפרסומת אני מקבל עוד כסף. מיקי סיידוב, אתה עושה כסף על הסרטונים שאתה עושה? כן? אני עושה. אופר שטיין או סטיין, איזה חיה אתה הכי מעריך? דולפין, כי הוא יכול לעצור את הנשימה מלא זמן.
אני יכול רק שתי דקות ואז אני מאבד את ההכרה. קרה לי פעם בשיעור. היה שיעור משעמם. ניב חביבי, תגיד נועם, כי זהו שמך. למה אלוהים יצר את הג'וקים? כדי שיהיה לך חתולים מה לעשות כשאין עכברים בשטח. יאיר מורנו, האם יש תקווה שישראל תעלה למונדיאל? כן, אם היריבה שלנו תתרסק בתאונת מטוס. ניר זדה, מי מספר אותך? אני מסתפר לבד. אנטון גולובצ'ב, האם שם המשפחה שלי ארוך? לא נורא, היה יכול להיות גם בוחצ'צ'צ'סקי בסוף, בנוסף פצ'ופחוסקיס. יותם מימרם, יותם מימרם, יותם מימרן, מה המשפחה שלך אומרת על היוטיוב? הם אומרים טוב, לפחות הוא לא לוקח סמים קשים. אלישה סוסופו, אם היית לוקח כסף על כל סרטון, כמה היית לוקח לכל אחד? אגורה יהיה נחמד. שתי אגורות נחמד כפלי, ושבע אגורות נחמד שבעתיים. יהונתן ויינברג, עם איזה מצלמה אתה מצלם את הסרטונים שלך ביוטיוב? עם מצלמת וידאו. פלו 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 פלו. סוינטלי. לא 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 לא. מנחת סתומה. אלמוק צמח, אם היה לך חג משלך, מה היה בו? מלא עטבים ובחורות בביקיני. דן פטילון, הלכת פעם מכות? אם כן תפרט. פעם מישהו הציק לי מלא, אז הורדתי לו אגרוף וברחתי. אגרוף לפרצוף, המשקפיים עפו לו. איזה חנון, סתם. האמת, הלכתי מכות הרבה פעמים, אבל אני אספר אולי בסרטון אחר, בהרחבה. אור לוי, הדבר הראשון שאתה קונה במכולת, כל הזירו. יניב דקל, מה משחק המחשב האהוב עליך? שולי הזהב 2.0. זה הכל להפעם, כאן בסרטון של אבא קריר, ניפגש בסרטון הבא. לא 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 לא.